פרשת השבוע מתחילה בפסוק הראשון, ויהי בשלח פרעה את העם ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. בורא עולם לא רוצה שנעבור לארץ ישראל ממצרים בדרך הקצרה, הישירה, דרך העם הפלישתי. שתי שאלות יש לנו כאן. שאלה ראשונה, למה לא? אם הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותנו ממצרים יכול להטביע את המצרים בים, יכול להביא אותנו ארבעים שנה במדבר, הוא לא יכול לגרום שננצח את הפלישתים? קטן עליו. אז למה לא? אז התשובה היא, כי אמר אלוקים, פן ינחם העם בירותם מלחמה, ושבו מצרימה. היהודים עלולים לעשות פרסה ולחזור, מה פתאום? הוא יכול לעשות שהם לא יחזרו, שהם ינצחו בקלות. שאלה שנייה, אם הפסוק אומר ולא נחם דרך ארץ פלישתים, כנראה הייתה סיבה כן לעבור דרך פלישתים. רק זה לא היה הזמן, או לא היה נכון, הייתה בעיה. מהי הסיבה שהיה כן צריך לעבור דרך פלישתים? אולי הסיבה הפשוטה היא בגלל הקיצור הדרך, אבל יכול להיות שיש כאן עומק נוסף. אם נחזור לספר בראשית, אברהם אבינו יורד למצרים וחוזר. הולך לארץ פלישתים, עושה הסכם עם אבימלך וחוזר. יצחק אבינו גם רוצה לרדת למצרים, רק אלוקים אומר לו, אתה לא יורד. אבל לארץ פלישתים הוא כן הולך. גם באברהם, גם יצחק, יש התמודדות עם הפלישתים שסותמים להם את הבורות שהם חופרים. אבל בסוף זה נגמר בהסכם. הסכם שלום. אמנם אבימלך התחרט, כך רואים בהמשך, במדרשים, על ההסכם הזה. והיה זמן שהוא עשה הסכם עם אברהם. הרעיון הזה אנחנו רואים גם כן אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו פוגש את עשיו בחזור מלבן לאחרי עשרים שנה שהוא היה מחוץ לארץ ישראל. אומר לו עשיו, אולי אני אלווה אותך? אומר לו יעקב, לא תודה. אני הולך... את, ואני את נהלה לאיתי לרגל המלאכה ולרגל הילדים אשר איתי ואם דפקום יום אחד ומתו אי אפשר בכוח, אי אפשר מהר, אי אפשר יותר מהר מהקצב של הילדים מה הרעיון שיעקב אומר לו? זה מה שאנחנו אומרים כל יום אחרי השירה ועלו מושי מהר ציון לשפוט את הר עשיו והייתה לה שם המלוכה יבוא יום בואו אנחנו נפגוש את עשיו, היום שננצח אותו. היום שנהיה ראויים ומסוגלים מבחינה רוחנית, זה היום בו עשיו יושמד, ואז, והיה השם למלך, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אבל, בזמן של, אברה... של יעקב, הילדים עוד קטנים. עם ישראל עוד לא בשל, זה עוד לא הזמן. על אותו רעיון, זה מה שכתוב כאן בפרשה. ויהי בשלח פרעה את העם, עם ישראל יוצא ממצרים, במקום שאברהם שאב, אב, אבינו היה והוא יוצא. לזה הוא כבר מסוגל. אבל לפגוש את פלישתים ולנצח הוא עוד לא מסוגל. זה עוד לא הזמן. יבוא יום, אבל זה עוד לא היום. ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב פן ינחם העם. מעניין לשים לב, לא רק בדור של אברהם ויצחק, גם בדור של שמשון בזמן השופטים היה התמודדות מול הפלישתים. אבל בזמן יהושע, יהושע לא כבש את הפלישתים. אשקלון, אשדוד, עזה, עקרון, שמה, הדרום, לא כבשו אותו בני ישראל. בזמן דוד המלך הייתה מלחמה בפלישתים, אבל המלחמה לא הסתיימה. עד היום רצועת עזה לא כבשנו. יש בעיה. והאנשי הפלישתים, אולי הנכדים או הנכדים הרעיוניים, או תושבי האזור הזה, יש לנו בעיה. הם אפילו מצטרפים לאלו שרוצים להשמיד חס ושלום את העם היהודי. הם לא מצטרפים לאלו שרוצים לעשות הסכם שלום עם היהודים. חלק מהעם שנגדנו, או העמים, מעוניינים בהסכמי שלום, כמו בזמן אבימלך. וחלקם לא מעוניינים. רוצים, חס ושלום הפוך, להטביע בים את כל תושבי הארץ. יכול להיות שאותו הדבר, או אולי מתקרב הזמן של הזמן שנצטרך לעבור דרך ארץ פלישתים ולנצח. יהי רצון שיבוא יום הגאולה בקרוב, בקלות, בשלום ובלי מלחמה, במהרה בימינו, אמן, שבת שלום.